רפורמת הכשרות יצאה לדרך. מה זה אומר לגבינו, הציבור המסורתי שנוהג לאכול במסעדות עם כשרות של הרבנות? טוב שהשאלה הזו עלתה, ובאמת חשוב לדעת, המדיניות היום הממשלתית היא לעקור את התורה ואת המצוות מעם ישראל. אני לא יודע אם כל הציבור מודע לכך, עד כמה המהלכים שנעשים שם הם מכוונים להגיע למצב שבעם ישראל לא יהיה תורה ולא יהיה מצוות ולא יהיה מסורת, להפוך אותנו כמו כל הגויים. זו בעצם השאיפה שם. גם אלה עם הכיפות שיש להם על הראש, אבל הראש שלהם זה ראש של רפורמים, ראש של צוהר, ראש של כל אלה שסתו מהדרך הנכונה שאבותינו מסרו נפש במשך כל הדורות על התורה שלנו. הנה, מחר עולה רפורמה בעייתית שלך להצבעה. בעזרת השם, מרצה. בליאק ישב בוועדה, וכשאמרתי לו, מה יקרה אם גלעד קריב יצליח לקנות רב מטעם, שייתן לו תקן כשרות, שאפשר לשחוט תרנגולת עם סכין פגומה? אחי. ודע מה הוא אמר לי? מה הוא אמר לך? הוא אמר לי, היהדות היא לא רק שלכם. כל המטרה של הרפורמה שהיא כאילו התייעלות, בסוף לפתוח פתח לזרמים האלו שרוצים לעקור לנו את היהדות. הסערה הבאה בעולם הכשרות נמצאת בחוס יין. כדי לא לפסול את היין, בכל תהליך הייצור ייגע בו רק אדם שומר מצוות. אם הייתי תחת השגחת הרבנות, אסור היה לי לגעת במחל של היין. למה אסור לפתוח בקבוק? כי אני לא שומר שבת כהלכתו. אחדים מבעלי היקבים הקטנים מצאו פתרון בארגון הרבנים הסרוג. הם אלה שעברו לי בסוף ונתנו לי את הכשרות. ארגון צוהר שהוקם בשנות ה-90 ועורב במחלוקות המתרחבות והולכות סביב שירותי הדת. חתונות, כשרות, גיור, בתי הדין הרבניים. במקרה של היין, הארגון הולך צעד אחד נוסף מעבר לפרוצדורות ונוגע גם במהות. לכן מבחינה ההשלכה המעשית, אדם שמגיע למסעדה, רוצה לאכול, שיבדוק מה הכשרות. אם הכשרות היא של צוהר, או כל הארגונים הלצניים שעכשיו רוצים לעשות משהו כזה לצנות של כאילו כשרות, עם סיפורים מאוד קשים על סוגי הכשרויות האלה לאיפה הגיעו. היום התפרסם מקום שהיה כשרות של אחד מהסוגים האלה. בשבת היה חסר קצת להגיש, תגנו להם שניצלים. בשבת תגנו שניצלים, מגישים, ושם את הכשרות של הלצנים האלה. זה אחריות גדולה. אדם שרוצה באמת כשרות אמיתית, לא רוצה זיופים, כשנכנס, רואה שלט של צוהר, רואה שלט של אחד מהלצנים, יגיד לבעל המסעדה, רציתי לאכול אצלך, בעבר אכלתי כשהיה לך רבנות, עברת לזה, אני לא אוכל אצלך, אני עובר למקום אחר. רק על ידי השיטה הזאת, שאנשים יבינו שהכשרות זה לא צחוק, זו אחריות. והרבנות עצמה, כל המשגיחים שיש להם, עם כל המערך והניסיון והידע, בשום תחום לא מתערבים בצורה בוטה כמו במה שנוגע לדת. ברפואה הם מתערבים בצורה כזו, שאדם שלא מבין ברפואה יבוא ויתחיל להגיד לרופאים, תעשו כך, תעשו אחרת. בכל תחום נורמלי, תן למומחים שיעשו את התפקיד שלהם. אבל יש כאן מגמה של לעקור את הדת מעם ישראל, ובימים האחרונים ראינו שזה לא רק דת. יש הצבעה של החשמל לחבר את אלה שבנו בלי היתרי בנייה, אצל המוסלמים. הצעת חוק התכנון והבנייה תיקון מספר 136, מה שקרוי חוק החשמל, עובר בקריאה שלישית ונכנס לספר החוקים של מדינת ישראל. אז עכשיו יבנו עוד וישמחו על זה, ייקחו לך את כל המדינה, יבנו באיזה שטחים שהם רוצים, וישמחו שבבחירות הבאות גם כן יאיימו על הממשלה ויאשרו להם. גוזלים לך את המדינה. יותר גרוע מזה, שעד שכבר אומרים להם, בסדר, אתם מצביעים לאלה, תכניסו גם את ההתיישבות הצעירה של היהודים. משתמשים בחשמל ככלי ענישה, כנגד חברה שלמה. עולה להתיישבות הצעירה, אל תדלג. אל תדלג. אל תהיה איפה ואיפה. לא, אז ראש הממשלה וחבריו מצביעים נגד. רק לערבים ולא ליהודים. בשביל זה הקמנו מדינה. בשביל שיתנו רק לערבים ולא ליהודים. זה שיבוש, ממש שברו את כל המוסכמות וכל הגבולות. למשך דקות ארוכות טעה נעם בכלל בערבית. טוב בשווי ולנסה בלערבי. אמא... אמא... מתבייש, תראה את כנסת ישראל לאן הגענו. שני ערבים מדברים ביניהם, עושים איתנו צחוק. חסר רק שהדגל הישראלי יוחלף בדגל פלסטיני, ואז ההשתלטות תהיה במלואה. לכן כל אדם חכם צריך לעמוד ולהישמר על נפשו, שלא לאכול במקומות שאין בהם את ההכשרים, שלפחות שיש של הרבנות.